בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נלמד איזה מדרש פליאה. מה זה מדרש פליאה? הרבה אנשים נותנים לך לקרוא איזה משפט לא מובן, אין קשר, מה עניין שמיטה להר סיני, ואומרים זה מדרש פליאה. אבל היום אנחנו נלמד באמת מדרש פליאה אמיתי. מה זה מדרש פליאה אמיתי? מדרש שיש בו דבר מופלא מופלא מופלא. ולפני כן נספר איזה מילתא דבדיחותא, כדי שנבין עוד יותר את המדרש. ומספרים שהיה איזה אחד, קבלן ערבי, כמה שהוא עשיר ככה הוא בלי שכל, החליט לבוא ולבנות לו בית מפואר. הלך, בנה, הביא טרקטורים, עשה הכל, הכל לבד. הכל לבד הוא עשה, לקח לו כמה שנים, אחרי כמה שנים, בנה בית, סלון גדול, טוב, סוף סוף הוא עושה חנוכת הבית, מזמין את כל החברים, כל המכנסים רואים מה קרה, מסכן, הבן אדם שכח את הטרקטור ואת המערבל בטון בסלון. בנה את כל הבית מסביבם, והשאיר אותם בפנים, בנה את הבית מבפנים, במקום לבנות אותו מבחוץ. מה עשית, איך לא חשבת, איך לא זה, איך לא זה? שכחת טרקטור בסלון, מה אתה משוגע? היה לו כסף, פירק את זה. ובנה הכל מחדש. אדם שמספרים עליו כזה דבר, אתה אומר, בוא נה, זה בן אדם משוגע. איך יכול להיות שהוא בנה בית ושכחת טרקטור בסלון? מה ההיגיון בזה? יש כזה סיכוי? אתה לא בודק, אתה לא מודד מידות שאת הטרקטור אי אפשר להוציא מהפתח? מה חשבת? אבל יש מדרש מופלא. המדרש, מדרש רבה, פרשת וירא, פרשה ח' סימן א'. הכתוב אומר בספר תהילים, פרק כ"ד פסוק ז', שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. שלמה המלך בונה את בית המקדש הראשון, והוא, כשהוא בא להכניס את הארון, הוא אומר להם את הפסוק שכבר אבא שלו אמר בתהילים, שאו שערים ראשיכם וינשאו פתחי עולם. מה הכוונה? שאו שערים ראשיכם, שאו תרימו, השערים תרימו את הראש שלכם. למה השערים צריכים להרים את הראש שלהם? תגיד, פתחו שערים. אומר המדרש דבר מבהיל. הפסוק שאו שערים ראשיכם, שלמה אמר את הפסוק הזה בשעה שהכניס את הארון לבית קודש הקודשים. אז עשה שלמה ארון חדש של 10 אמות. שלמה המלך בא ובנה ארון, כמה הגודל שלו? לפי התורה, אמר רוחבו, אמר וחצי קומתו, פה עשה משהו ענק. 10 אמות, 5 מטר גובה של הארון, גודל של הארון. והוא הכניס את הארון שמשה רבנו עשה בתוך הארון הזה. ככה מובא במדרש תנחומא וירא, פרשה ז'. ואז הגיעו הכהנים לקחת את הארון הקודש הגדול, החדש, שבנה שלמה, להכניס אותו לבית המקדש. וכאן קרה דבר, איך היום אומרים, פדיחה. כיוון שהגיע לפתח בית המקדש, היה הפתח של בית המקדש שהוא בנה גם 10 אמות, וגם הארון 10 אמות, ואין 10 אמות יכולים להיכנס ב10 אמות. הפתח בדיוק 10 אמות, הארון 10 אמות, לא יכול להיכנס. תגיד לי, אדוננו שלמה המלך, החכם מכל אדם, לא חשבת? לא חשבת לעשות אולי את הפתח קצת יותר רחב, את הארון קצת יותר קטן? ומנסים להתחיל להיכנס ומתחיל הארון להישחק, או שלמה המלך אומר, תעצרו, תעצרו, תעצרו. אי אפשר ככה. וכל עם ישראל שם יודעים ששלמה המלך חכם מכל אדם. והחכם מכל אדם פתאום נמצא במצב שכל ילד קטן יודע שלפני שמכניסים משהו לתוך פתח של בית, בודקים את הפתח. לפני שבונים משהו, ואתה יודע שה... דבר שבנית אמור להיכנס באיזה מקום,
אז או שמכניסים אותו בחלקים ובונים בפנים, או בודקים האם הוא יכול לעבור דרך הפתח. זה כלל פשוט של כל ילד, כל סבל שאפילו לא יודע לכתוב. כיוון שבא להכניסו דרך הפתח לא היה יכול, עמד שלמה והיה מתבייש. ולא היה יודע מה לעשות. התחיל להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. בן אדם לא יודע מה לעשות, מה הוא עושה? אז אם הוא הבדור שלנו, חכה, נביא נגר, נחתוך, נשבור. אולי נכניס אותו מלמעלה, נביא מנוף, מהגג הפתוח. שלמה המלך אמר, עזוב אותך. עזבו פתרונות. הרי זה משהו לא הגיוני. שאני החכם באדם לא ידעתי דבר כזה פשוט. יש פה משהו שמימי. צריך להתחיל להתפלל. באותה שעה התחיל להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ולא התקבלה תפילתו. לא מקשיב לו הקדוש ברוך הוא. לא שומע. עכשיו איזה סיטואציה. מיליונים עומדים. בית המקדש הראשון. כולם רוצים כבר להתחיל את הטקס, ואין, הפדיחה גדולה, אהרון לא נכנס. מה עשה שלמה? אמרו רבותינו, הלך והביא את ארונו של דוד המלך. הרי זה כבר היה אחרי שדוד המלך נפטר. הוציא אותו מקברו, ושם אותו לפני פתח בית המקדש. שהרי תממת, אפילו המת עצמו מותר להיכנס להר הבית, ככה הרמב״ם כותב, בפרק ג' מלכות ביאת המקדש, הלכה ד'. והביא אותו לשם, ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אין לי מעשים, עשה בשביל חסדי דוד אבי. אני אפס, אני כלום, אין בי מעשים, אני לא ראוי לנס. אבל בשביל אבא שלי דוד, כמה מסרת הנפש בשבילך? כתב ספר תהילים, כמה צרות הוא עבר, כמה בעיות, ובכל זאת שמך לא שכחנו, לא שכח אותך אף פעם, בשבילו תעשה. ואמר שלמה המלך, את הפסוק בדברי הימים ב' בפרק ו' פסוק מ"ב, השם אלוקים אל תשב פני משיחך. מי זה פני משיחך? דוד המלך, משיח בן דוד. אמר רבי ברכיה בשם רבי חלבו, באותו שעה חיה דוד. הקדוש ברוך הוא החיה את דוד המלך. תחיית המתים, תחיית המתים. והכל ממך לדרוש. למה? איפה זה כתוב בתהילים? הכוונה, מה ההכרח שלך להגיד את זה? אומר דוד המלך, אומר בתהילים פרק למד פסוק דלת, אדוני לי תמין שאול נפשי, כי איתני מיורדי בור. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הורדת אותי, אתה כי החיית אותי מיורדי בור, אתה העלית אותי מהקבר. מתי? אז הוא אמר את זה. השם העלית מן שאול נפשי. הייתי כבר קבור באדמה. פתאום הקדוש ברוך הוא, החייתני מיורדי בור, החיית אותי מתוך הבור. מתי זה קרה אז? עם ישראל באים ורואים את זה? רואים פה משהו עזוי. שלמה המלך שוכח דבר כזה פשוט, לא מצליח להכניס, הטקס לא מתחיל, מביאים את הארון של דוד, דוד המלך חי, קם לתחייה, ואז אומר שלמה המלך, ריבונו של עולם, עשה בזכותו של זה, שנאמר בדברי הימים ב' שם, פרק ו' פסוק מ' ב', זוכרה לחסדי דוד עבדך. מיד נענה, ונכנס אהרון לבית המקדש, והיה שם גילוי שכינה, ואחרי זה ככלות שלמה להתפלל, והאש ירדה מן השמיים, ותאכל העולה והזבחים, וכבוד השם מלא את הבית. ורוח הקודש צובחת ואומרת את הפסוק בקהלת פרק ד' פסוק ב', ושבח אני את המתים שכבר מתו מן החיים אשר המה עדנה. זאת אומרת, השערים פתאום נהיה ניסים, וזה מה שאמר שלמה המלך, פיתחו שערים, שאו שערים ראשיכם וינסו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. ככה אמר שלמה המלך. אמרו השערים, מי הוא זה מלך הכבוד? מי זה מלך הכבוד? הם חשדו בו בהתחלה שהוא מתכוון לעצמו, כאילו הוא דורש על עצמו.
מלך הכבוד. אז עכשיו השערים גדלים, זזים, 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 כדי לבוא ולפתוח. אז הוא אומר, שאו שערים ראשיכם, וינסו פתחי עולם, ואבוא מלך הכבוד. מי הוא זה מלך הכבוד? אמר להם, השם צבקות הוא מלך הכבוד צלע. לא, לא, לא אני, לא אני. למה? ביקשו השערים לרד עליו ולשבור את ראשו לעמיתו. השערים, שעכשיו נהיה בהם נס, כדי לבוא ולהכניס את ארון הקודש, אז הוא התחיל להגיד, צאו שערים ראשיכם, וינסו פתחי עולם. מה זה וינסו פתחי עולם? והם מתחילים להינסה, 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 הפתחים. ויבוא מלך הכבוד, אז חשבו שהוא דורש את זה לעצמו. אז הם אמרו, על עצמך? התחילו השערים לבוא וליפול עליו, כדי לבוא ולשבור לו את הראש, לרסק אותו שם על המקום, לפני כל עם ישראל. את שלמה המלך. אמר לו, אתה דורש על עצמך? אמר להם, לא, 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 לא אני. מי הוא זה מלך הכבוד? הם שואלים אותו. אם הוא היה אומר, אני, שם הייתה קבורתו. אמר לו, השם צבקות. הוא מלך הכבוד סלע. זה לא, זה לא, זה לא. זה לא אני. בכלל אני לא מתכוון לעצמי. טעיתם, טעיתם. או, אז נרגעו השערים. נרגעו השערים. ככה אומר המדרש. מה קרה כאן? מה קרה כאן בדבר הזה? קרה כאן דבר מופלא. היה כאן לימוד מוסר ענק של ענווה. הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו הולכים לבנות את בית המקדש. שלמה המלך בנה את הבית המפואר ביותר. שלמה המלך בנה את האימפריה הענקית ביותר. בכל החוכמות, בכל הדברים, בכל הגאונות שלו. אבל מה, הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותו לקח לכל החיים. תדע לך, אתה חכם כן, אתה חכם מכל אדם כן, אתה מיוחד כן, אין כמוך בעולם. אבל לרגע קטון עזבתיך. אם רגע קטן, רגע קטן, אני אסלק ממך את ההשגחה, אני אסלק ממך את ההבחנה הפרטית של החוכמה שיש לך, נגמר. נגמר. אתה שוכח דבר שכל פועל מתחיל יודע. המדרש הזה הוא מובא גם בגמרא במסכת שבת, דף למד עמוד א', כשבנה שלמה את בית המקדש, ביקש להכניס ארון לבית קודש הקודשים, דבקו שערים זה בזה. שם הגמרא לא מסבירה מה זה דבקו שערים, הכוונה שהשערים לא רצו להיפתח. המדרש פה מגלה למה, כי אפילו אם היו נפתחים לא היו יכולים, כיוון שהיה יותר קטן, ואז הוא אמר 24 רננות ולא נענה, אמר שאו שערים וינסו פתחי עולם. את כל הפסוק הזה, מי הוא זה מלך הכבוד, רצו השערים לבלוע אותו, להפיל אותו, אמר להם, השם צבקות הוא מלך הכבוד צלע, עדיין לא נענה, עד שאמר, השם אלוקים אל תשב פני משיחיך, שפה למדנו במדרש, הוא הביא את דוד, אביו זוכה לחסדי דוד עבדיך, מיד נענה, מוסיפה הגמרא, באותה שעה נהפכו פני כל שונאי דוד כשולי גדרה, וידעו כל העם וכל ישראל שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון. מה זאת אומרת? הגמרא שמה במסכת שבת, לפני כן, בדף למד עמוד א', אומרת שדוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בתהילים פי וו, פסוק י' זין, עשה עמיות לטובה ויראו שונאי ויבושו. אומר, תפרסם ריבונו של עולם, תמחול את העוון הזה של בת שבע, תמחול לי ותפרסם את זה שמחלת. אמר לו, אני לא יודע לך בחייך, רק אחרי שתיפטר מהעולם. מתי זה היה? במאורע הזה. מה היה המאורע? מה היה הבעיה לקדוש ברוך הוא לפרסם בחייו של דוד? מתי הוא מפרסם? באותו שיעור, באותו סמסטר של ענווה, ששלמה המלך מסכן עומד כמו ילד קטן, בלי דעת, בלי תבונה, מיליונים של עם ישראל, כולם רואים איך הוא מתבייש בדבר הבסיסי הזה, שהוא שכח לבדוק כמה הגודל של הארון אם הוא מתאים לפתח, ושם פתאום דוד המלך מקבל את הבשורה, את המחילה הגדולה שהקדוש ברוך הוא מוחל לו על אותו אבון.
למה זה לא היה בחיים של דוד? הקדוש ברוך הוא אומר לו, רוטפים אותך, מציקים לך, נכון. זה טוב לכפרת עוונות, אבל יש פה עוד משהו. יכול להיות חשש של גאווה. הנה, כולם כבר יודעים שאני צדיק, כולם כבר יודעים משהו, אני לא עושה לך עוד קורס של גאווה. אתה יודע מתי זה יהיה? בשיעור הגדול של הענווה שאני ילמד, אחרי שתיפטר מן העולם, אתה תבוא, יהיה תחיית המתים, כולם יבואו ויראו שאני מוחה לך, וכבר אין חשש שדוד המלך יתגאה במתים חופשי. ושלמה המלך, כולם יראו את המציאות הזאת, איך יכול להיות שהחכם מכל אדם שוכח דבר כל כך בסיסי, בכזה שיעור, כבר אין חשש לגאווה. מהמדרש רבה, ממשיך ואומר, פרשת ועירה, בפרשה ח' בסימן ב', ארבעה בני אדם עשו את עצמם אלוה. בכל ההיסטוריה. ארבע בני אדם עשו את עצמם אלוהים. ישו לא מוזכר כאן. למה? כי הוא באמת לא עשה את עצמו אלוה. הטיפשים שלו אחריו עשו אותו. אפילו הוא לא חשב להאמין בעצמו מה שהטיפשים אחריו מאמינים בו. ויש לזה גם עדויות מתוך הברית החדשה. שהוא שאל את אחד התלמידים שלו, מה אומרים עליו? מה אומרים עליי? שאני כזה, שאני אז אחד אמרו לו, חלק אומרים שאתה בן אלוהים, אתה אלוהים, אתה זה, אתה זה. בסוף אמר לו, אני מושיע וכו' וכל השיגונות, שמה שהם מאמינים. מי הם הארבעה אנשים בכל ההיסטוריה שהחשיבו את עצמם לאלוהים? ומה זה בעצם אלוהים? כאילו הם לא מוגבלים. ומה היה הסוף שלהם? אומר המדרש, כולם הסוף שלהם שווה. מי הם הארבעה? פרעו, חירם, נבוכדנצר ויואש מלך יהודה. יואש הוא היה יהודי. שלושה ראשונים גויים והרביעי יואש מלך יהודה. כל אחד בגלל איזה סיבה עשה את עצמו אלוה. כל אחד. פרעו עשה את עצמו אלוה מכיוון שהנילוס היה עולה לקראתו. נבוכדנצר הקדוש ברוך הוא השליט אותו על כל החיות. חירם מלך צור מכיוון שהוא בא ונתן עזר לשלמה המלך בבניין בית המקדש, קיבל כבוד אדיר, חי כל כך הרבה שנים, הוא אמר כנראה אם אני לא מת, אז אני אלוה. ויואש מלך יהודה מכיוון שרצו להרוג את כל הצאצאים של מלכות ועתליה המרשעת מלכת יהודה הרגה את כל הזכרים מזרע של בית דוד, ויהושבע אחותו אשתו של יהוידע הכביעה את יואש בבית המקדש 6 שנים בקודש הקודשים, וכשהוא יצא אמרו לו, איך יכול להיות שאתה בבית המקדש קודש קודשים היית ולא מתת כל כך הרבה שנים? כנראה אתה אלוהים. אמרו לו, אם אתה רוצה להיות מלך זה בתנאי אחד, שאתה עושה את עצמך אלוהים. אתה מסכים או לא? מסכים? בגיל 7 מינו אותו למלך ועשו אותו אלוהים. מה קרה בכל הדברים האלו? מה היה הסוף של כל אותם האנשים? אומר המדרש, כל אותם אלו שעשו עצמם אלוהות, סופם שנבעלו כנשים. כולם אנסו אותם. כולם עברו אונס. כולם נהפכו בעל כורחם לזה. אם זה פרעה, אם זה נבוכדנצר שבזמן שהוא היה נהפך, בזמן שהקדוש ברוך הוא סילק ממנו את הדעת והשאיר לו חלק מהדעת, שהוא יהפך להיות כחיית השדה במשך 7 שנים, כל הבהמות היו באים ואונסים את נבוכדנצר, וזה היה העונש שלו על זה שהוא אלוהים. אם זה פרעה אחר כך, גם מוזכר שהוא גם, יש פה דיוק מהפסוקים, שהוא גם קיבל את עונשו, אם זה חירם ואם זה יואש. מה הקשר בין זה לזה? אז אנחנו יודעים כמה הגאווה חמורה עד שהיא נקראת תועבת השם כל גבל לב. מה זה כל גבל לב? אדם שהוא
גאוותן, אומר הכתוב במשלי פרק ט"ז פסוק ה', הוא תועבה. איך נקרא הנושא הזה, העבירה הזאת, שלת זכר לא תשכב משכבי אישה, ספר ויקרא, פרק י"ח פסוק כ"ב, בעוד שתי מילים, תועבה היא. אומר פה המדרש, תדע לך, כשאתה שם את עצמך ברמה גבוהה של גאווה, אתה ברמה כזאת של תועבה, הסוף שלך להיות תועבה גם בגוף. תועבה בצורה כזאת, בסיטואציה כזאת, שזה התועבה הגדולה ביותר. התועבה שפשוט האדם אפילו לא שולט בתאוות שלו. ומה הכוונה? אפילו נבוכדנצר, שהוא עצמו היה נואף גדול, במשכב זכר וכל הדברים הללו, אבל הוא לא רצה שבהמות יבואו עליו, שישפילו אותו בכזאת צורה. הוא לא רצה שזה יהיה בכוח, הוא לא רצה שזה יהיה באונס. אבל הקדוש ברוך אומר, תראה, אפילו את התאוות שלך, שאתה כל כך רוצה, שאתה חושב שאתה שולט עליהם, אני אבוא וישפיל אותך בצורה נוראה כל כך. ובאמת, את הדבר הזה, הרבה פעמים בן אדם מקבל איזה תפקיד. איזה רב, איזה נשיא קהילה, איזה מזכיר, ממנים אותו להיות ראש כולל, לא משנה מה. אם האדם לא משתמש בתפקיד הזה שהוא קיבל, בענווה, בדרך ארץ, והוא חושב, הנה, אני כבר נכובד, אני כבר משהו, הוא מסתכן שהקדוש ברוך הוא ישפיל אותו בצורה נוראה מאוד, שאפילו הוא לא יאמין, למה מגיע לי כזאת השפלה? כשנבוכדנצר, הקדוש ברוך הוא הפך אותו להיות כמעט כמו חיית השדה, ולמה כמעט? כי מפורש מוזכר כאן במדרש שהקדוש ברוך הוא שמר לו את הצלילות הדעת שיקלוט וירגיש ויבין מה עושים לו, שלא יהיה כמו בהמה, שכל החיות היו באים ואונסים אותו ומתעללים בו וכו' וכו', כדי לצייר אותו. כל זה למה היה? העלית את עצמך לאלוה, גודל ההשפלה תהיה התרסקות. כמה שבן אדם יותר מה בא ומרומם את עצמו, התרסקות טוטלית אחר כך. זה מה שהיה עם המן, זה מה שהיה הלאה והלאה. יש שם גם במדרש רבה בוירא, בפרשה זין בסימן ג', שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, בואו אתם תגלו את עם ישראל, אתם תהיו המנהיגים. איך הקדוש ברוך הוא משכנע את משה ואהרון להיות מנהיגים? היום שאתה רוצה למנות מישהו, מה אתה משכנע אותו? בשלושה דברים. יהיה לך כסף, תפקיד עם מזכורת, יהיה לך כבוד, וגם עוד דבר תדע, מחכים לך, רק תבוא. וואו, כזה דבר מחכים לך. לפני שהרב מבריסק הגיע לעיר בריסק, הוא היה בעיירה אחרת, הוא לא רצה לבוא, כמה ששכנעו אותו, הרב, תבוא, תבוא. עד שבאו ואמרו לו, כבוד הרב, כל תושבי בריסק ברגל לפה, יוצאים ומחכים לך שתבוא להיות הרב שלהם. אמר, אם כל כך הרבה, עם 10,000 אנשים באים ומחכים לי, אני מיד הולך, וקיבל עליו את המרות. ואז הוא אמר, איך יכול להיות שהמשיח לא בא? אני בשביל 10,000 אנשים הסכמתי לבוא ולהיות רב. למה הוא לא בא? כנראה שלא מחכים לו באמת. אם באמת היינו מחכים לו, הנה, הנה, עבר המשיח, מחכים לו, עושים דברים כדי שהוא יבוא. כנראה, כנראה, כנראה לא מחכים לו. אז איך משה רבנו ואהרון משתכנעים על ידי הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא פה עושה להם עוד קורס של ענווה. מה להם? תדעו לכם, אתם עכשיו הולכים להיות גואלי ישראל, אתם הולכים להיות המנהיגים הראשונים של עם ישראל. כדאי לכם מאוד להיות. למה? בניי סרבנים הם, זאת אומרת, לא נשמעים לפקודה, הם לא חיילים. אין חיילים. אתה אומר לו, תקשיב, אתה יכול לעשות משהו, לקחת את זה מכאן לכאן? תקשיב, יש לי משהו אחר להציע לך. לא באמת צריך לעשות את זה מכאן לכאן. מה שעשית, זרוק לפח, יש לי רעיון חדש. הלו, אני כבר חודש חושב על הרעיון הזה. אני כבר סידרת... לא, לא, אתה לא... אתה לא הבנת בדיוק את הרעיון, בוא אני אלמד אותך. איך אתה תלמד אותי לפני רגע, אתה לא ידעת לקרוא א' ב', אני לימדתי אותך. אמר לו, תדעו לכם, עם ישראל סרבני פקודה. לא יקבלו מרות שלכם.
משכנע או לא? או, ואתה יודע גם מה? עם ישראל גם רגזנים. על מי? על הגואלים שלהם. על הרבנים שלהם. על המנהיגים שלהם. משכנע? או, ואם עוד לא השתכנעתם, תדעו לכם שהם גם תרחנים. אתה יודע מה זה תרחנים? נודניקים, משגעים אותך, משגעים אותך יום ולילה. אז אומרים לו משה ואהרון, אתה יודע, אם עוד לא השתכנעת, תדע לך שלא רק זה שהם, כל מה שאמרנו, שהם סרבנים, רגזנים, תרחנים, אתם עכשיו מקבלים את התפקיד על מנת שתהיו מקבלים עליכם שיקללו אתכם, יסקלו אתכם באבנים. מספיק משכנע? זה התפקיד שלכם מהיום. להיות הכותל המערבי של כולם, יבכו עליכם, ישגעו אתכם, יציקו לכם, יסקלו אתכם, יחרפו אתכם, יגדפו אתכם. אתם מוכנים או לא מוכנים? מה ההיגיון בזה? למה שמישהו ירצה? אה? מראש, מראש. לא מראש. מראש, מראש, מראש. זה מה שהוא בא ואומר, וידבר השם אל משה ואהרון, ויצווהם אל בני ישראל. מה זה ויצווהם אל בני ישראל? מה הציווי? אומר, משה רבנו ואהרון קיבלו שיעור מיוחד מהקדוש ברוך הוא, ציווי מיוחד, תדעו לכם. יש ציווי מיוחד שקשור לבני ישראל. הם יהיו תרחנים, רגזנים, סרבנים, מקללים, מסכלים, ולצערנו, הקדוש ברוך הוא צדק בהכל. צדק בהכל. רצו לסקול את משה ואהרון, קורח ועדתו, דתן ואבירם, מתעללים, והביטו אחרי משה, כמה שמנו, ככה אומר המדרש, איזה אב בשר הוא, כנראה הוא גנב לנו את כל הכסף. הוא כל יום הוא לא לוקח לנו את כל הכסף. אתה לא תאמין, משה רבנו, לא תאמין. אני נראה לי שהוא חטא עם אשתי, נראה לי. מה? משה רבנו? כן, חשדו באשת איש. הלו, אתה נורמלי, אתה מדבר על קדוש השם? הוציא אותך ממצרים? כן, כן, כן. עזב, עזב, הוא לא באמת דתי. אבל הוציא אותך ממצרים? עזב אותך, מה שהיה אולי פעם הוא היה דתי, אחר כך חזר בשאלה. מה יש לכם? כי כל העדה כולם קדושים. ומה קורח מאשים אותו? ומדוע תתנסו על קהל השם? וזה הדבר הכי מתסכל. למה? משה רבנו מקבל את השליחות בענווה נוראה, בשפלות נוראה, על מנת שיהיו מטריחים אותו, מסרבים לו, מרגיזים אותו, מקללים אותו, סוכלים אותו. מה מגיע בן אדם אומר לו? איזה גאפתן אתה? מה אתה רוצה ממני? פשטת לי את האור, הוצאת לי את הנשמה. לא חמור אחד מהם נסעתי, אומר משה רבנו, לא רוצה מהם תרומות. למה? אם אני אקח מהם תרומות, אני יודע, אחר כך הם ירצו את הכליה שלי, את הלב, את הלבלב, ויחסו למה לא. לא רוצה לתת להם סיבה, כל אחד, אתה יודע מה? אני הכנסתי את משה רבנו. לא חמור אחד מהם נסעתי, משה רבנו אומר, אני הכל, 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 קחו, מה שאתם רוצים, אני נותן לכם. אני שולח לכם, קחו דיסקים בחינם, קחו ספרים בחינם, קחו תשמישי קדושה, קחו פרוספקטים בחינם, וגם את המשלוח אני משלם. בסדר? רק תיקח, רק אל תתלונן. לא הרב, שלחת הרבה מדי. אתה יכול בבקשה להחזיר את זה? וכמובן, נשלם גם את המשלוח הזו. אמר משה רבנו, אני מוכן, כן, מוכן, נשלח גם חסום. ואז מה הבן אדם אומר? וואו, איזה גאפתן אתה? אני גאפתן? תסתכל איזה מצב הבאת. יש יותר שפל מזה? משה ואהרון אומרים להם, זה כוח ועד טוב, ואנחנו מה? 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 אין לנו כלום, כלום. לקחתם, פשטתם אותנו לגמרי. ואהרון מה הוא? כי תלינו עליו. מי זה אהרון בכלל? קדוש השם, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, שכנה עליו כל הזמן, ומשפילים אותו בצורה הכי נורא. אומרים שהוא גנב, אומרים שהוא לוקח את ה... כל הכסף לעצמו, זה הסיבה של התרומות, זה הסיבה של המעשרות, זה הכל. ואהרון מהו? כי תלינו עליו. ולמה הקדוש ברוך הוא בא ומלמד את משה ואת אהרון, לפני שהוא אומר להם לגאול את עם ישראל? אומר להם, תדעו לכם, ביהדות אין כזה דבר תפקיד מכובד.
כמה שאתה יותר בתפקיד מכובד, תדע לך, אתה יותר שפל. למה? אם למשל אתה רב קהילה, בסדר, רב של בית כנסת. נגיד יש לך בית כנסת טוב 250 משפחות. זאת אומרת, אתה יכול לקבל מינימום 250 השפלות. השפלה אחת מכל משפחה ככה יפה. בשבוע. אם אתה אלף, זאת אומרת, אתה, תדע לך, אלף סירובים, אלף הטרחות, אלף עצבנים, עצבנויות, עצבים, שהם יבואו ויעשו לך, וירגיזו אותך. ואם אתה הרב של כל קהל לדת ישראל, קח בחשבון, אתה צריך לקחת עליך את העול הזה. יבוא מישהו יגיד לו, אתה מוכן להיות גדול הדור, להניג את עם ישראל? ישר הוא חושב, גדול הדור, מה יש לו? מה הוא מקבל? מקבל מסוק, יש לו BMW, יש לו שומרים, יש לו שמש, יש לו עוזרים, המילה שלו שווה מיליון דולר, מכל טלפון שהוא מרים הוא מביא עוד מיליון דולר, מיליון, בטח, כן, כן, רוצה, רוצה להיות. לא, לא, לא זה. הוא בא ואומר למשה ואהרון, שכבר ככה היו ענבים. זה המדד, זה מה שאתם רוצים. עכשיו, אם היום, כל בן אדם, לפני שהוא היה מתחיל את העסק הזה, של לבוא ולהיות איזה שולט או להיות איזה משהו, היה באמת מאמין לדברי המדרש הזה, מאמין. מאמין, זאת אומרת, זה לא, אתה יודע מה, המדרש הזה פעם היה והיום לא נכון. יודע שעכשיו שאתה נכנס לתפקיד, אתה נכנס לתפקיד שיהיו לך סרבנים, רגזנים, רתחנים, מטריחים, תרחנים, כללים, סוקלים, מי היה רוצה להיות תפקיד כזה? אבל משום מה אנחנו רואים אנשים רבים על תפקידים כאלה. הוא רוצה להיות רב קהילה, הוא רוצה להיות זה, הוא רוצה זה, הוא רוצה... ועוד יותר, גם אחרי שהוא רב קהילה הוא עושה הכל לפאר את השם שלו, שיהיו עוד אנשים, עוד משפחות, עוד אנשים, עוד דברים. עוד גאווה, עוד כבוד, עוד פרסומת, עוד דברים. ומה הסוף של אותם הדברים האלו? התרסקות טוטלית. התרסקות טוטלית על הדבר הזה. וזה בעצם מה שאנחנו לומדים כאן, כמה חשוב לאדם, לכל איש, לכל אישה, לדעת, לדעת את מקומו. מה זה לדעת את מקומו? הקדוש ברוך הוא ברא אותך, נתן לך את החוכמה, נתן לך את הדברים, אבל תדע לך, בלעדי הקדוש ברוך הוא זה כלום. שלמה המלך, החכם מכל האדם, שוכח לבדוק את המידות הארון ואת מידות הפתח. דוד המלך בחיים שלו, שהוא אמר על עצמו, אנוכי תולעת ולא איש, מקבל שיעור מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מוחל לו על האבון, אבל מתי? רק אחרי שהוא נפטר. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא תקבל בחיים, שלא יהיה לך, או הנה, כולם יודעים כבר, דוד המלך לא חטא, או צדיק, קודש קודשים, הכל בסדר. לא, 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 לא. רק אחרי שאתה תמות, תחיית המתים, אתה תראה את זה, ואז אני אמחה לך, כבר אין חשש שתבוא תתגאה. משה ואהרון, לפני שהולכים להיות גואלי ישראל, מקבלים סמסטר מיוחד מהקדוש ברוך הוא, אין סיכוי שתבואו ותתגאו. אין סיכוי שתבואו ותתגאו. זה כל אדם צריך לדעת, כמה שאדם יותר גדול, כמה שאדם יותר גאון, כמה שאדם יותר מפורסם, כמה שאדם יותר רואים אותו, יותר שומעים אותו, צריך לשנות את זה יותר. אם אתה מוכן לקבל על עצמך את העול הזה, על מנת שיהיו תרחנים, רגזנים, סרבנים, סוקלים אותך, מקללים אותך, אתה ראוי להיות מנהיג ישראל. אם לא, תחכה עוד כמה שנים. יהי רצון שהשם יזכה אותנו למנהיגים אמיתיים ולזכות כמה שיותר לזכות את הרבים ולהחזיר את עם ישראל בתשובה. אמן. אהובי אחיי ואחיותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים.
מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן, קהילה ספרדית גדולה.